כמעט 38 שנים אחרי מלחמת יום הכיפורים נחשפים צילומים נדירים מימיה הראשונים של המלחמה. בפעם הראשונה נראים בצבע קרבות הבלימה בדרום רמת הגולן מבעד לעדשת מצלמת החובבים של נהג ג'יפ בחטיבת שריון. כתבנו אבי פרנקל מביא את התמונות. איכות של הסרט. סרט נהדר. 37 שנים עברו, וזה נראה כאילו שזה צולם אתמול. מדי פעם נתקל אופר כהן, הבעלים של מעבדת המרת הסרטים לינוף, בסרטים ישנים שהתחבו להם באיזה בוידם, ויש להם חשיבות היסטורית. בכל ההיסטוריה שלי, לא ראיתי סרט מרמת הגולן. לא ראיתי סרט מהקרבות ברמת הגולן. אבל כשהוא קיבל הראשונה את הסליל הזה ועליו הכיתוב מלחמת יום הכיפורים 1973, הוא לא התאפק, הוא מיהר אל מכונת הסרטים שלו. וואו. כך זה נראה, יום שישי לפני כניסת הצום שנת 73 בקיבוץ עין המפרץ. משפחה שלווה מנצלת את השעות האחרונות לפני החג לטבילה בבריכה. ואז באורח פתאומי, משתנה התמונה לחלוטין. על המסך מופיעים לראשונה בצבע הצילומים הנדירים האלה של קרבות הבלימה בדרום רמת הגולן, תמונות שצולמו לגמרי במקרה. עמוס יודן, מכונאי ונהג במילואים, היה שליח של חברת קור באפריקה כשהגיע לארץ יומיים לפני ההפתעה הגדולה של יום כיפור. כשהגיע ליחידה שלו לא נמצאו כלים, והוא הלתר איזה ג'יפ כדי להצטרף לחטיבה שעשתה את דרכה לגולן. מצאתי שם ג'יפ בלי גלגלים, בלי לא מצויד בכלל. חיברנו את הגלגלים ביחד, ארגנו איתו ויצאנו למלחמה. משום מה הוא סחב איתו בתיק את מצלמת 8 מילימטרים המשפחתית. לא השתנה גאון. גם אתה לא. לפני שבועיים אספנו כמה מגיבורי אותם סרטים. חוץ מעמוס יודן, הגיע גם מפקד החטיבה יעקב פפר אדר, שאול גולום שהיה עם יודן בג'יפ הסיור, ואלוף משנה במילואים רן שריג. 37 שנים חלפו מאז שהתמונות האלה צולמו, וברגע שאנחנו מדליקים את המקרן, הזיכרונות מתחילים לצוף. וזה זה השטח הפתוח שעליו נלחמנו. הנה גיורא, נו. היית יותר צעיר. היו קצת יותר שערות. הנה אתה. זה אלוף משנה. זה אלוף משנה. זה אני, כן, הנה. זה אני עם המשקפי שמש. ארבעים שנה קודם. חטיבה 4 עליה פיקד פפר נשלחה ביום השני למלחמה כדי לנהל את קרבות הבלימה ברמה. אחרי שעלו לרמה במעלה גמלה, התמונה הראשונה שנגלתה היא של הטנק הסורי הזה, אפשר לראות את חורי הפגזים שנטרלו את השריון, שאם רק היה מקבל את ההוראה, יכול היה לגלוש לכיוון הגליל. זה בעצם הטנק בגזרה הזאת שהגיע הכי מערב. שאומרו שלא האמינו להם, כשהם דיווחו שהם רואים את טבריה, שאמר להם שהם ישלחו קצין, עקיד, מהמפקדה לראות איפה נמצאים הטנקים שלהם באמת. יומיים שלמים נערכו הקרבות הללו, עמוס שהגיע עם ג'יפ הסיור קרוב כל כך, תיעד את אש הארטילריה ואת קרבות האוויר. מפעם לפעם הייתי עוצר את הג'יפ, רואים משהו מעניין ומצלם. ותמיד קיבלתי משאול נזיפה כל פעם. מה אתה מצלם? תפסיק, תיסע, תלך, תעשה, או פה ושם. אבל עמוס בכל זאת צילם. ג'יפ הסיור התלווה אל כוחות השריון שהחלו במתקפת הנגד, עד ליום רביעי הצליחו כוחותיו של פפר להתייצב על הגבול הישן. אפשר לומר שהפעולה הזו הייתה ההישג הראשון של צה"ל במלחמה. וכל העת המצלמה ממשיכה לתעד, טנקים של האויב בוערים, מטוס סורי שהובס בקרב אוויר. זה המיג שנפל, סוחוי שהורידו אותו. את השברים אוספים החיילים. רוב הנוכחים בחדר כמעט ולא דיברו על המלחמה היא מאז שהסתיימה. אבל פתאום הם משתתקים, כשעל המסך מופיעים פנים מוכרים. הנה זה אחי, זה יוסף שריג. כן? הנה, כן. באיזה יום של המלחמה הוא נהרג? יום רביעי, בהתקפת נגד ולקו הסגול. רן שריג איבד את אחיו יוסף בקרבות הללו, וזהו יואב וספי, זיכרונו לברכה, שנפל רק כמה שעות אחרי שהתמונה הזו צולמה. עסוק הזה פינו את וספי. אה, כן? היה פינוי של וספי. כן. אחרי שווספי נהרג, נעשה ברשת שקט. נכון. וטון הדיבור
והאינטונציה בדיבור הייתה נוראית. היה נדמה לך... זה היה... היה נדמה לך שהרמה השתתקה. נכון. לכמה דקות. זה היה טון דיבור של אבל. בקטעים האחרונים שצילם עמוס אפשר לראות את הסוף. הכוחות שנמצאים כבר עמוק בשטח סוריה נתקלים בכפר הזה בתושבים מקומיים. אני מבין שזה התחיל את המלחמה הרום, ואחר כך היה לו כף וכל מיני דברים כאלו. עמוס. היה מצויד. כן, היה מצויד. כן, חוץ מקרבות היו תמונות אחרות. מנוחת לוחמים לצד קופסת גמבה ממנת קרב, כלב לבן שנקלע לאזור, ומשלוחי ממתקים ששלחו ילדים מקיבוץ בית זרע. מי יודע מה עלה בגורלה של הילדה הזו סבינה, ששלחה מכתב ללוחמים. בסוף, הסרט נקטע באותה חדות כמו שהתחיל, את צילומי הקרב מחליפים פניהם המחייכות של משפחת יהודן. בסרט הנדיר הזה נראה כאילו המלחמה תמה והכל חזר לקדמותו, אבל 37 שנים אחרי, גם המדינה שניצחה בסופו של דבר השתנתה לבלי הכר, בטח ובטח, אותם לוחמים. המשמעות של המלחמה מבחינתך? אסור שיקרה דבר כזה, אסור להגיע למצב כזה. זה יכול היה גם להסתיים אחרת.